והיום אנחנו נעשה את אתגר הברברים. נעשה אותו עם אופק יפרח. מקראפט רויאל וייטי. יהיה את הקישור בתיאור למטה. טוב, אז כן. בואו נתחיל את האתגר. אני אתקוף אותו עם ברברים ורייג' קצת. טוב, אני אשים פה ג'יינט. ג'יינט רייג'. אוי, יש לך איזה סקרמי? כן. אז אני שם פה פרינס להגן מהברברים, ותוך כדי אולי הוא יעשה כמה דמי. הוא לא יוריד את הבניין. לא יוריד, אבל הוא יעשה. הוא לא יוריד. כן, צריך שהוא יעשה את זה. טוב, אולי אני אשים לך דאבל נסיכים? לא, מה עשית? מה שצריך לעשות. אוי שיט. קלון, דוד קלון. אני לא יודעת לשים קלון. כאילו, לא. אתה יש חזק? לוג. לוג. יש לך סקרמי? לא חזק הלוג? שמת מירור? כן. יופי. לוג. סתם, כן, זה. יופי. שיט. לא, שים. שים פה. לוגו. רייג' ויש לך סקרמי? כן. שים סתם זק. יש לי סקרמי. אז הנה נשים פה ככה. כן. בואו נעשה קצת דמג' לא נורא. מה שייך בי. נשים פה סתם פריזה. טוב, יאללה, אתה מוכן עם האליקסר? כן. חכה לדבר אליקסר. אני שיהיה יותר מהר. אין לי משהו טוב לסייט שלי. גם לי לא כל כך. לך יש דווקא אחלה. טוב, יאללה. 5, 4, 3. לא, כאילו במשחק הזה. בסדר, מה, אני מפורסם כמו אופק? טוב, יש לך לוג על סקרמי? זה יכול להיות גם הסייקל שלנו. כן. אתה תשים ספארקי. אין לי ספארקי. אבל איזה כיף לך, תארן 10 עם כל הכלל. למה לא שמת דארק אליקסיר? מה? דארק אליקסיר? מה דארק אליקסיר? איפה יש לו? אתה יודע בכלל מה זה דארק אליקסיר? זה לא אליקסיר קולקטור. זה לא דארק אליקסיר קולקטור. לא המציאו באמת דבר כזה. זה קלף שאני המצאתי. טוב, יאללה, אליקסיר אחרון או שעוד? לא, עוד סקרמי. בול, אפילו לא רציתי. אוי, חבל לי לוג יום. טוב, עוד אחד, אבל בלי המירור. עוד שנה נכבה לך. טוב, יאללה. יאללה, פה אני מתחיל עם ג'יינט. יאללה, אני מתחיל עם ברבריאנת. טוב, אני אשים כאן ברברים. קלון לשים עליהם? עוד לא. לא. שים פרינס עוד מעט. לא עכשיו. קלון? טוב. לא, בעצם זה נראה לי. אימא'לה, וואו. הם באים 4, אז הם חזקים רצח. טוב, נראה לי אני אשלש אותך. לא. אני לא אשלש אותך. טוב, קלון. שכחתי שיש לי פריז. וואו, איזה קלון. אם אני אספיק לעשות פריז, יאללה, אליקסיר קולקטור. תעשה פריז. וואו, איזה פריז נדיר. קלון. לא, וואו, זה... וואי, סתכל כמה יוצאים. what the fuck. כמה ברבריאנת, מטורף. אתה אומר נעשה עוד פעם? עוד פעם. לא עשיתי סקרינשוט. בוא נראה טינדקש. טוב, עוד פעם. יאללה, הצעתי לך. 10. טוב, יאללה, אנחנו מנסים שוב את האתגר. אין לי מה לשים לך. טוב, אני בצד ימין, יש לך סקרמי בטח. לא, אבל בסדר. כן.
אז גם שמתי קלון כאן. רייג' קצת על הפנייה הזה שיוריד אותו. כן. הנה יופי, מעולה. טוב, אני אוריד כבר את הדיאלוגים. כן. לא, תן להוריד את הטאוור. אוקיי. פשלה. בסדר. נו, יאללה, הברברים ממך. כן. וואו, וואי. פרינס רמה 5 מנצח ברברים רמה 9. טוב, אז כן. אבל עם הטאוור. טוב. שים על הבניון שלך רייג'. לא. כן, שים. לא, אבל הם לא יורידו. הם יורידו. כן, וואלה, הם יורידו. טוב, אז תהיה. תוריד את הברברים האלה. אנחנו יודעים מה לעשות, תאמין שאנחנו יודעים. טוב, לא שמתי לב לסקרמי שיש לי בכלל. טוב, בואו נשים כאן את הקלון. שהוא לא יהיה כל כך טוב כי זה כמו מראה. אבל בסדר. לא צריך לשים על זה כלום, נכון? טוב, סתם פריז כי אין לי מה לעשות. למה שמת אליקסה? סתם. טוב, יאללה, תוריד לי שתי הבניינים. טוב, אני אשים לך פה ככה, ג'יינט. רייג'. לוג. זה לא מוריד עדיין. אני יודע, שרת אותה. שיט. אני לא שמתי אותו. הופה, איזה פריז של הברש. ככה, אין לי מה לעצור אותם. טוב, יש לך סקרמי אולי? כן. אני אמצא לך פרינס. כן, יוריד אותם. לא, בסדר, לא צריך סקרמי. וואלה, נכון, הברברים יכולים להוריד. תראה, אבל הוא מפרק אותם פשוט. גם פרינס רמה 4 מנצח אותם. כי הוא היה עם מהירות גם. טוב, אני אשים את זה סתם. לא, איזה מפגר יצאתי. הייתי יכול לשים על הבניין. וואו. פשוט פיגור. וואו, איזה סתום. טוב, יש לך איזה סקלטון או משהו? סקרמי יש. כן, אז אני שם לך ג'יינט. חכה. הוא יגיע? כן. לא. יותר דיוקים, לא. לא צריך. אוקיי. וואי. נעשה גם אולי בסרטון הבא את קרלוג. וואו. לא נראה לי שיהיה זמן. הברברים שילשו אותך, תגיד. הם שילשו אותך ברברים? כן. אתה שואל אותי ואני... טוב, עוד קצת אליקסר. שיהיה כל זה. וואי, שמנו מאוחר אבל אליקסר. פספסתי. די, יגיע לו. הכי טוב סקרמי. טוב, יאללה, בוא נתחיל. רגע, עוד אחד. עוד אחד בלי מירו. טוב. יאללה. שיט, אבל נמשוך את הג'יינטים. אוקיי. טוב, בואו נשים את הברבריאנות. את הברברים. טק. על כל הרקע. סליחה על הקולות רקע שאתם שומעים. טוב, אז כן. נשים קלון? לא. לא. היית צריך טורנדו בדק. קלון? שים. מה? טוב, סתם ראיתי. זה עובר את הוואטה, פאק, איך אני אמור לעשות את זה? בא לי לשים שתי קלון. יש! עוד אחד. יואו! וואו! היא מלא!
וואו, אימא'לה. עוד מה שיצאו מהבית. טוב, זה היה הסרטון חברים. תעשו סאב ולייק לאופק, כמו שאמרתי, הקישור לערוץ יהיה בתיאור. טוב, אז